אז ככה, יש לנו בפרקי אבות שני מאמרים סותרים. שניהם של רבי יעקב. רבי יעקב אומר, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. ותוך כדי אותה נשימה לא הפסיק לנשום, ויפה שעה אחת של תשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. אז מה אתה אומר? איפה יותר כיף? איפה יותר תענוג? אל תראה ואומר, לא רוצה את הזיו, רוצה את העצם שלך. לא רוצה את הזיו שלך, אני רוצה אותך. אל תביא לי מתנות קטנות, תביא לי את עצמך, כן? הילד לא רוצה את המתנות, הילד רוצה שהאבא יהיה איתו. כן. זה בערך סיכום הדברים, אבל באופן כללי, אדמו"ר הזקן אומר ככה, שבעולם האצילות, בעולם הגן עדן העליון, גן עדן תחתון, זה הכל תענוג של נברא. מה זאת אומרת תענוג של נברא? תענוג מוגבל. זה לא תענוג ככה אינסופי. יש לו מדידה והגבלה. מה שאין כן פה למטה, שבאדם עושה תשובה, ומקיים מעשים טובים, מקיים צדקה, מקיים את המצוות, מקיים ואהבת לרעך כמוך, אז מתגלה בקרבו התענוג של הבורא. לא תענוג... עושה נחת לגמרי. בדיוק. בגלל שמתגלה בו התענוג של הקדוש ברוך הוא, שזה הנחת רוח שעושים לקדוש ברוך הוא, אז ממילא יפה שעה אחת של תשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. תלוי על מה אתה מסתכל, מה הדחף שלך? הדחף שלך שיהיה פה גילוי של התענוג שלך, שאתה נהנה, או פרסום האלוקות. או גילוי של התענוג של הקדוש ברוך הוא בבריאה. ובעצם את אותה מחלוקת של רבי יעקב, יש בין חכמי הקבלה לבין החסידות. מה אתם בין חכמי הקבלה לחסידות? עכשיו תקשיב. קבלה... זה אריזל וחבריו? והאריזל והרב חיים ויטל. החסידות היא מתבססת על זה. תקשיב. שוואיה. יש לנו בעצם, מאיפה, דרך שכל הנהגה וכל תפיסה רוחנית, היא מתחילה, כמו שאמרנו שבוע שעבר, בהנחה שכלית. שלפי ההנחה השכלית, לפי סובב כל הדעות, כל המעשים, כל הרצונות, כל הרגשות, לפי אותה הנחה שכלית. אז ההנחה השכלית שעומדת מאחורי הקבלה, זה בשאלה למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. להטיב לנבראים. זה הפרדס. אוקיי. בזוהר נאמר, בגין דאשתמודעון לי. מה זה? לאל? שידעו אותו. הקדוש ברוך הוא רצה שידעו אותו. כי הקדוש ברוך הוא צריך פרסום? מה זה? כי הקדוש ברוך לא, הוא רצה שיהיה משהו כביכול שמרגיש חיצוני לקדוש ברוך הוא, ושאותו משהו חיצוני יכיר בו. לאחר מכן מגיע הפרדס, ואומר, למה נברא העולם? העולם נברא כדי שיתגלו שלמות כוחותיו ופעולותיו של השם. התחלנו עם הזוהר? התחלנו עם הזוהר, כן. עברנו לפרדס, ועכשיו אנחנו בטעמו של אדמו"ר הזקן, שזה בעצם אבן היסוד של החסידות. שאדמו"ר הזקן אומר, בגלל שנתאווה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים, שיהיה לו דירה בעולם הזה. אז בעצם עכשיו האריזה... אני לא בא לפתרון למה הוא ברא את העולם הזה. יפה מאוד. ירדת את הנקודה. בגלל שיש תמודעון לי, בשביל שיש תמודעון לי, לא צריך עולם גשמי. לא צריך עולם גשמי, מספיק שישאר עולם אצילות. יש שם גילויי אלוקות מאוד נעלים, בדיוק, מלאכים, שרפים, אופנים, והם יודעים שהוא קיים. לא צריך בכלל את העולם הזה. אז הזוהר והקבלה היא רוצה להרים את האדם למצב שמה שחשוב זה העולם העליון. בגלל זה עוסקים בייחודים, עוסקים בצירופים, עוסקים בפחות חומריות, פחות גשמיות. מה שחשוב זה העולם ההוא. זה הגילויים שיש בעולם ההוא. כן, בגלל זה רוב הספרים מדברים איתך על גילויים שיש באצילות, על ייחוד אבא, על ייחוד זון, כל מיני ייחודים למיניהם שכביכול לא שייכים לעולם של האדם שחי חיי שגרה.
תורת הקבלה היא בעצם אומרת שהעולם הזה בעצם לא חשוב. האדמו"ר הזקן בעצם, הוא מביא מהמדרש שאם הכוונה הייתה העולם העליון, לא היה צריך את העולם הזה כמו שאמרת. לא היה צריך את העולם הזה, העולם העליון, הקדוש ברוך הוא נשאר במלאכים, נשאר בנשמות. וגם אתה רואה שכל התורה וכל ביסוסה הוא על דברים גשמיים. על סוכה, על לולב, על סוכה, על תפילין, על שבת, על ציצית, יין, אבל יין ולחם, יין, לחם, בשר, שופר, כל אלה זה גשמי. דברים גשמיים. ודווקא את כל זה איפה אתה מוצא? בעולם העשייה. אתה מוצא רק בעולם העשייה. אז הוא ברא את עולם העשייה בשביל זה. מה זה? אז אם כך, עולם העשייה... פה דווקא מתגלה התכלית, כל העולמות האחרים, לפי האדמו"ר הזקן, זה רק פילטרים. זה רק פילטרים. אין צורך בעולמות אחרים. לא, צריך שיהיה פילטרים, למה? לא, אין צורך בעולמות אחרים בתפילין. נכון. יש שם תפילין רוחניות. כמו שמוסבר בכתבי אריז"ל, שאתה מניח תפילין של רבנו תם, אז אתה ממשיך מוחין דאבא. כשאתה מניח תפילין של רבנו, של רש"י, אתה ממשיך מוחין דאמא. אבל אם אין לך את התפילין עצמם, כן, ניתן דוגמה. בן אדם יודע את כל סודות הקבלה, מא' ועד ת'. יושב בערב ליל הסדר עם שולחן ריק. לא שולחן, לא צריך שולחן, הוא עושה איזה משהו מדטיבי על הכורסה, עוצם את עיניו וחולם בדעתו על יציאת מצרים. קיים לא קיים, לא קיים. הקיים, הבן אדם הזה לא עושה שום דבר. עכשיו תיקח יהודי, יושב בברלין, ערב פסח, נמצא בבר. נמצא בבר. באותו זמן יש שם איזה גוי, כן? גוי שמאמין בערך של קיום תורה ומצוות של עם ישראל. הוא רואה את היהודים, מזהה אותו לפי האף, לפי הגבות, רואה יהודי. גרמני מזהה יהודי, כן. מוציא מצה מהכיס. מי, הגוי? כן, מוציא מצה מהכיס. נו, תאכל. מוציא אקדח. נו. אתה שם את המצה על השולחן, אומר לו, אינדלה, תאכל את המצה. תאכל את המצה. היהודי שאכל את המצה, אף על פי שזה היה בצורה כזאת של כפייה, קיים את מצוות אכילת מצה. ולא רק שהוא קיים את אכילת מצה, הוא התחבר באותו רגע לאלוקות, לא משנה באיזה אופן זה היה, הוא התחבר לאלוקות. זאת אומרת שמי שעושה ליל הסדר, על אף שהוא לא 100% עושה... אכלת את המצה? הוא אכל מצה? זהו. אכלת מצה, סיימת את הסיפור. אמרת קריאת שמע, זהו. אמרת שמת תפילין, זהו. זה בשעתה. אז בעצם יש לנו... למה כל ההקפדות וכל... זה עוד עניין, זה להוסיף בהתקשרות שלך לדבר. שאתה תרגיש את ההתקשרות. יש את מה שהקדוש ברוך הוא נתן, יש את ההידור מצווה, יש את המצווה, יש את ההידור מצווה, יש את היותר הידור מצווה, אבל יש את הצד הגשמי שכולנו מקיימים. אז בעצם באופן... הדליקה נרות שבת כבר כאילו. בדיוק. אז ברגע ש... אז המחלוקת בעצם, זה לא מחלוקת, זה בעצם... זה שתי שיטות בעבודה רוחנית. שיטה אחת אומרת, מה שחשוב זה העולם הבא. מה שחשוב זה שאנחנו נצליח להגיע כאנשים מתוקנים, כאנשים מעולים, לעולם הבא. כן, איך שבאנו עם נשמה של טהורה, ננסה לחזור עם נשמה טהורה כלשהי. אשרי מי שבא לפה ותלמודו בידו. בדיוק. כן, להגיע עם התורה למעלה. כן, יש כאלה שהבגז' יהיה מלא. מה זה? שהבגז' יהיה מלא. שהבגז' יהיה מלא. במצוות, במעשים טובים, כן. ויש, שיטת החסידות אומרת שהעיקר זה פה. העיקר. היות שהכל נברא בשביל פה, כל התהליך הזה של עולם האצילות, עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם העשייה, כל זה נברא בשביל פה, והקדוש ברוך הוא ברא את הכל בשביל פה, ופה דווקא יש לו את התאווה הכי גדולה, אז ממילא העיקר זה פה. אז לכן אנחנו מסתכלים מה אתה רוצה, באיזה צד אתה רוצה להיות. אתה רוצה להיות בצד שמחפש את הבשבילי, מה שנקרא לגרמיו, לעצם שלי, או מה שאכפת לי זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. וכאשר אתה, אז בגדול, אז רק נסכם את מה שאמרנו עד עכשיו, יש לחפש עולם הבא, תענוג של עולם הבא, ויש לחפש תענוג של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה.
ובזה אנחנו מתחילים לעסוק בעניין המרגלים. שבעצם... שני הקדישות האלה באו פה? מה זה כן? פה אנחנו אגב, יש פה. לנו מרגלים פנימיים? שאלה. הרבה כן. כאלה, אל תשאל. מתחילה הפרשה ואומרת, שלח לך אנשים. עניין המרגלים. מי אומר לשלח לך אנשים? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ואז רש"י כותב, אני לא מצווה אותך. ויש פירוש מאוד זהו, יפה. זה מה שאני... יש פירוש מאוד יפה שאני רוצה שמה? לצאת ככה, יש שלום בית לפעמים ככה על שולחן שבת להגיד ככה ליד אנשים, נו, אז תגידו להם שהכלי יקר כותב, כן. שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו תשלח לך נשים. מה אתה אומר? הכלי יקר, פירוש מהמאה ה-17, אומר אל תשלח גברים. הקדוש ברוך הוא אומר לו תשלח לך נשים, כי נשים אוהבות את הארץ. כי יקר אומר את זה, כלי איפה הוא יקר. מביא את זה? אבל איך הוא הגיע לאנשים? רגע, תקשיב. אוקיי. בגלל שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לו שלח לך אנשים, ורש"י כותב לדעתך אני מצווה לך. כן? אז מה הקדוש ברוך הוא ציווה אותו? אמר לו תשלח לך נשים. אם אתה רוצה לשלוח אנשים, זה על הדעת שלך. זה לדעתך. נכון, לדעת שלך. אנשים זה לדעתך. לפעמים- עניין המרגלים שהיו נשיאי העדה אנשי שם. ומה טעם שלא רצו, מה טעם שלא רצו להיכנס לארץ? איך אתה אומר, צדיקים? לא רצו גדולים. לחרוש, לא רצו לחרוש. לא רוצים להיכנס רצו לארץ. רק תוירה. רצו להישאר במדבר. לא, אני רוצה את זה. קח את זה. הכל טוב. הנה כתיב. וגם, כן, אז השאלה הראשונה שהרבי שואל פה, אתה מלא כאלה. הארץ אשר. השאלה הראשונה שהרבי שואל, זה איך יכול להיות ש... שאנשים שהיו נשיאי העדה, אנשי שם, אנשים בעלי שם, לא רצו להיכנס לארץ ישראל, איך זה יכול להיות? איך שמשה רבנו התפלל, כן, תראה, משה שלח את האנשים שכאילו יגידו הכי טוב. או? איך היהודים שלא רצו להיכנס? לא רצו להיכנס לארץ, הם חזרו ואמרו שאמרו דיבת הארץ רעה. אז מה הטעם שלא רצו להיכנס לארץ? וגם להבין, כדי להבין את זה, צריכים להבין מהי מהות מדרגת ארץ ישראל. הנה כתיב, הארץ אשר נתתי להם, ארץ זבת חלב ודבש, ומה שבח הוא זה? מה זה השבח הזה? ארץ, זבת, בסדר, יש שם חלב, יש שם דבש, בשביל זה ללכת כל הזמן הזה במדבר. אפשר היה נפט ויהלומים? נגיד, תראה מה קיבלו הארץ. נכון, כמה יש בקטר. הנה. בדוחה שם. אז מה השבח שהקדוש ברוך הוא משכנע כביכול ואומר שהארץ הזאת היא ארץ זבת חלב ודבש? אך צריך להבין, הנה כל המצוות מעשיות, רובם ככולם תלויים דווקא בארץ ישראל. ובפרט ענייני זרעים, שזה תרומות ומעשרות, וקדושים, שזה הקורבנות. אז זה קורה רק בארץ ישראל. מה שהיה במדבר זה היה רק לפי שעה, אבל מי שנכנסו לארץ, יש את איסור הבמות ומקריבים קורבנות רק בארץ. רק במקום אחד. רק במקום אחד. הנה כתיב, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם. וצריך להבין היתרון שבלחם, והלא האדם גם כן במאמר נברא, כמו שכתוב נעשה אדם. ולמה צריך האדם לקבל חיותו מהלחם דווקא? שהלחם הוא בעצם מבחינת דומם. למה דווקא מהלחם מקבל האדם? זאת אומרת, עיקר החיות של האדם הוא מהפשוט ביותר. האריזל מסביר שמה זה לא ללחם לבדו יחיה האדם. שכמו שיש את הפיזיות של הלחם, אז יש גם את הנשמה שבלחם. ומה שהאדם חי זה מהנשמה, מהנפש שבתוך הלחם. נכון. אך העניין, ויסקי? לא, סודה. אך העניין הוא כי מוצא פי השם, שמוצא פי השם שבדומם צומח חי הוא עניין הרפ"ח ניצוצים שנפלו בשבירת הכלים. כן, כתוב לנו לפני בריאת העולם, ורוח אלוקים מרחפת על פני תהום. מרחפת זה רפ"ח ומת. רפ"ח שמת. אז יש רפ"ח ניצוצים שנפלו מהעולם הקודם, היה עולם לפני זה שנקרא עולם התוהו, אז מפה האריזל לומד רפ"ח ניצוצים מתו, נפלו, נשברו וירדו לתוך העולם הזה. לכן, רגע, זה העולם שקדם? שקדם, שנקרא עולם התוהו.
הוא גם היה עולם גשמי. האריזל אומר שהוא עולם רוחני, שהמהות של העולם, אותו עולם רוחני, הייתה שהאורות היו מרובים והכלים היו מועטים. במילים אחרות, בשפה פשוטה, היה רצונות רבים ולא היה שום פוטנציאל לממש אותם. כן? ואדם רוצה לבנות בית, לא יודע לגדוח אפילו בורד עם מקדחה. הוא שובר אותו. אז למה העולם הזה נברא כזה? פספסת בזה. זה מהטוב, הטוב של הקדוש ברוך הוא רצה לתת לעולם שיא הטוב. כמו אמא שבהתחלה שילד ראשון... אז למה התחיל עם העולם הפגום? לא, הוא בנה עולם שהוא אמור להיות העולם הכי טוב שיש. בנה כלים שלא מצליחים לקבל את הניצוצות. יפה. את התאורה. עולם התור, הוא שואל איך עולם אז התור. למה הוא ברא מלכתחילה עולם פגום? עולם התור, למה הוא נוצר פגום? למה עשה בקבוק של ליטר וחצי ושופך בו קולה של 3 ליטר? למה? אז הכלי הוא בסדר, הכל והאור הוא בסדר. הכלי בסדר, הכל בסדר. נכון, רק השילוב ביניהם לא בסדר. השילוב ביניהם לא בסדר. למה ברא? מה זה? מצד הטוב שלו. מה מצד הטוב שלו? מצד הטוב. הרי הוא רצה לקנות בית בתחתונים. מלכתחילה זאת העולם הכי נחות. אז עשה עולם נחות. אז למה לשנות? לא, הוא לא עשה עולם הכי נחות. הוא רצה דווקא להתחיל מהמדרגה הכי גבוהה, וגם יש לזה אז טעם. מה, התחרט? יש גם איזה טעם. הוא התחרט ועשה עולם אחר אחר כך? שאלה טובה. למה שהתחרט על משהו שהוא מלכתחילה צריך לעשות טוב? כי אולי יש כוונה, גם בעולם הראשוני, גם כן היה כוונה. זאת אומרת, קדוש ברוך הוא יכול לבנות משהו שהוא... גם הוא משהו, ואחרי זה לא, לא להיות מרוצה מזה? גם בזה הייתה כוונה. ואנחנו לא יודעים אותה. גם בזה, הרפ"ח ניצוצים... אנחנו לא יודעים מה סיבה שלו. אני חושב על הכל. הרפ"ח ניצוצים... הרפ"ח ניצוצים האלה, כנראה שזה היה הכוונה שלו. אותם רפ"ח ניצוצים שנפלו לפה לעולם התיקון, יכול להיות שזה הייתה הכוונה. שהדרך של העולם הזה לקבל את אותם רפ"ח ניצוצים, הייתה דווקא על ידי כך... בוא נאמר שהשלב השלב הראשון לפני העולם שלנו, הוא השלב X-1. לא, הוא שלב אחד. היה זה? למה שלב מינוס אחד? שלב אחד. היה שלב אחד, עולם התור. שהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא ממנו משהו, כדי שאחר כך, העולמות שיבראו לאחר מכן, יוכלו לקבל את זה אותו. היסוד אולי. יוכלו לקבל את אותו. זה המפץ הגדול. אפשר לחשוב על זה גם אל תערב לנו פה. לא, אבל אפשר להגיד, הנה, אתם אבל- פשוט רואים את זה במראה שבורה. כי הם רואים את זה במראה שבורה. הרי תכל'ס זה כתוב. אז לא תספי. לא, עולם התור, אתם רואים את זה במראה שבורה. אם נכון, תקראו את הקבלה, תבינו שזה עולם התור. נכון, יש בזה משהו. כי הרי כשאתה קורא את כתבי אריזל, הרב חיים ויטל, שהוא מתחיל את ספר עץ חיים, אז הוא אומר, בהתחלה היה אור אין סוף ממלא כל מקום החלל, וכשרצה ברצונו הטוב לברוא עולמות, צמצם אורו הגדול, ויצר מקום חלל. והשחיל נקודה אחת, ומשם המשיך קו, וכולי וכולי. אבל, בכל אופן, לשאלתך, זה שלב אחד. כמו בפרשת כי תישא, אז אנחנו רואים שיש משה רבנו שובר את הלוחות, ולאחרי שהוא שובר את הלוחות הוא עולה עוד פעם להר סיני, וכשהוא עולה להר סיני הוא מביא את הלוחות עוד הפעם, את הלוחות שהוא כתב כביכול, ואור פניו זוהר. כן? קורנו פניו, כן. כן. אור הפנים שלו קרנות. בלוחות הראשונות האור של משה לא קרן. ואף על פי שהוא קיבל את התורה מפי השכינה. כן, האור של משה לא קרן. דווקא בלוחות השניות, דווקא אז קרן אור פני משה. למה הקדוש ברוך הוא מלכתחילה צריך לשבור את הלוחות, צריך שעם ישראל לשבור את הלוחות, ולאחר מכן, כן, משה ילך ויתחנן, ואחר כך עוד פעם אור. זאת אומרת... לעם ישראל ניתנה הבחירה. הוא בחר להתחולל. אוקיי, אבל מה, אז זה העניין. לא, אבל... למה קרנו פניו? אז לא, אני אמשיך את דבריך. לא, שם... למה? כשירד, רציתי- למה קרנו פניו? אני בגלל- פניו, העם מחכה לו, אין עגל, אין מסיבות, אין הילולה, כולם מחכים למוצא פגישה של שליח השם. קודם פניו היו אפורות, כי הוא ראה את הנבלה שנעשתה. עכשיו הוא ירד, והוא שמח, וואלה, לא חסו לטעות. אז עמדו במבחן. אחת מהסיבות שמביאים למה היה עולם קודם, עולם התוהו, ואנחנו רק חיים הניצוצות שלו בעצם ירדו לעולם הזה, אחת מהסיבות זה שיהיה זכות בחירה. אבל לא נעריך בזה איך זה גרם לזכות הבחירה ואיך זה הביא לזכות הבחירה, אבל אחד מהדברים שנעשו על ידי זה שיהיה זכות בחירה.
כמו שהקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, אמר למשה רבנו תכתוב נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. משה רבנו אומר לו, אבל הם יטעו, אנשים יטעו, יגידו מה זה נעשה אדם בצלמנו כדמותנו? יש לך צלם. יש פה עוד מישהו שבורא את הבריאה חוץ ממך? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, תכתוב וכל הרוצה לבוא לטעות יטעה. כן, כל הרוצה לבוא לטעות יטעה. בכל אופן עשינו פרסה, חוזרים חזרה בכיכר. לא, זה לא פרסה, זה נותן לך להבין את הרעיון הזה. חוזרים חזרה בכיכר. בווייל. אך העניין הוא, כי מוצא פי השם, אלכסנדר, אם אתה כבר פה, תסתכל באותיות. אדמו"ר הזקן פה. אך העניין הוא, כי מוצא פי השם, שבדצח, בדומם צומח חי, הוא עניין הרפ"ח ניצוצים שנפלו בשבירת הכלים. והאדם הוא מהתיקון, ולכן צריך האדם לקבל חיותו מדצח דווקא. היות שהכוחות הרוחניים שנמצאים בדומם צומח חי הם מעולם קודם, יש להם כוח יותר, אז יש ביכולתם להחיות את האדם שהוא בדרגה כביכול יותר נמוכה. הוא מעולם התיקון. אבל אני צריך בעצם גם מזה וגם מזה וגם מזה כדי לקבל את הכוחות הקבועים בפנים. מכל דבר אתה מקבל את הכוח המיוחד שלו, מכל ניצוץ אתה מקבל את מה שהוא נותן. ואותו אתה צריך לברר. מה היה צמחוני בהתחלה? לא יודע מה, קין אכל, קין... בגן עדן הם היו צמחונים. כן, אבל זה היה כולו שבוע, אחר כך הבל כבר עשה שיפודים. כן, אבל אחר כך, אבל בהתחלה לא. נכון. זאת אומרת, במהות שלנו... אחרי 6 שעות הוא כבר חתם. הוא נברא לקראת השקיעה, לקראת כניסת השבת, אחרי פרי הדת. 6 שעות הוא לא החזיק. השעות בבריאה הן לא השעות שלנו. לא, שלנו. לא, שעות בבריאה הן לא שלנו. הרבי אומר בפשטות כמו שלנו. אותו שעות, אי אפשר להגיד אחרת. כל מי שנסה להתייפות עם מה שהמדע אומר... יצא השבת התחיל לעשות על האש. כן, אבל במהות של... אבל במהות... אותו דבר, 24 שעות, אותו דבר. לא, המהות היא צמחונית אם כך. המהות היא צמחונית? יכול להיות. לאדם יש מצב. בהתחלה, מהות. יכול אבל בגלל להיות. החטאים היינו צריכים לאכול בשר. יכול להיות, לא יודע. וכמו כן, עניין ירידת הנשמה לעולם הזה השפל דווקא. הוא כדי להקפיה לסטרא אחרא, בכדי שעל ידי זה יסתלק איקרא דקודשא בריחו, כי יתרון האור הבא מן החושך, דווקא. וכמו על דרך משל מגרעין הנזרע בארץ, שעל ידי הריקבון שנרקב ונפסד בארץ, הוא צומח אחר כך בתוספת רב, הוא כי יתרון האור. זאת אומרת, מה המשל הזה שהוא נותן פה לגבי הנשמה? שהיא דומה לאותו ניצוץ שנופל אחרי שבירת הכלים. כשם שהניצוץ הוא יותר גבוה מהעולמות לאחר שנבראו, אבל הנשמה יש לה כוח לברר את העולם הזה. עכשיו, אז מה יוצא פה בעצם? התחתון ביותר מראים אותנו כאילו. כי התחתון ביותר, שחור. שימו לב למילים של אדמו"ר הזקן, הוא אומר כיתרון האור הבא מן החושך. כשאתה רוצה להבליט משהו שיהיה יותר ניצח, יותר חזק, מה אתה צריך לעשות בתמונה למשל? לתת קונטרסט. אז בעצם הנשמה היא מקבלת פה, המאבק הזה עם כל הכוחות, עם כל העולם, הוא בעצם נותן את הקונטרסט, הוא נותן לאור להעיר הרבה יותר חזק. ואז הגילוי אלוקות שנמשך בעולם הוא באופן אחר למעלה, אחר לגמרי. למה באופן אחר לגמרי? כי לפני זה הכל היה טוב. עולם האצילות, עולם הבריאה, עולם היצירה, הכל שם אלוקות. הכל שם דברי אלוקים חיים, הכל שם חי אלוקות. אז הטוב האלוקי לא ניכר. מתי הטוב האלוקי ניכר? בחושך קצת. שיש את המאבק. שיש את הטוב והאור. וככל שהחושך יותר, ככה האור יכול להיות... האור בולט יותר. כמו בחושך, עכשיו הם רואים מרחוק את האורות. בדיוק. אתה רואה מרחוק אורות, אם ביום אתה לא רואה את העיר הזאת בכלל. כמו שאומרת הגמרא, שרגא בטיהרא מאי מהני. שהנר באור היום, למה הוא עוזר? כלום. אז בעולמות העליונים זה כמו נר באור יום. אתה יורד למטה, יש כבר אור מתוך החושך. איך יבחינו בטוב שאתה עושה? הרי נאמר, עשה טוב וסור מרע. זה חייב ללכת לבוא ביחד. כי אם יהיה רק טוב, אז למה הוא מושווה? נכון. אין לו משמעות לטוב, כי זה רק הוא. אבל ברגע שנאמר, עשה טוב וסור מרע, הסור מרע אמור להבליט את הטוב, ולהפך, הטוב אמור להראות את הסור מרע. כלומר, אם אנחנו מבצעים מצוות ודברים
עבור השם. רחמנא ליצלן, אנחנו זקוקים לכל אותם הרשעים והעבריינים שעשו את כל המעשים הלא טובים, שאנחנו נוכל להתבד במעשים הטובים. אחרת איך זה יהיה טוב? אם עכשיו אני אבוא אתן לכולם כסף, לכולם יקנו הכל תמיד מה שהם רוצים, אז איפה ההשתפרות פה? איך נשתפר? איך נתעלה? כך, יאללה. ואהבת את אדוני אלוהיך בשתי יצריך. אבל ברגע שאתה מייצר את הפוטנציאל השלילי, שהפוטנציאל החיובי חייב להתגבר עליו כדי להתרומם, אזי נעשה את העבודה. כן, אבל יש... ואם נעשה את העבודה, יש את הרכבות. מה שאתה אומר זה בחינה אחת, מה שאמרנו, אמרנו ככה, יש באמת, לשון אחת אומרת, יתרון האור מהחושך. זה מה שאתה אומר, שיש חושך ויש אור, ואתה רואה את האור נבלט כאשר יש את החושך. ויש לשון אחרת של האדמו"ר הזקן, שאומר יתרון האור הבא מן החושך. שהחושך עצמו הופך להיות אור. למעשה החושך... כמו שאומרת אשתו של רבי חנינא בן דוסה, או רבי שמעון הצדיק, שהיו לו כמה רשעים בשכונה. היו לו כמה רשעים שעושים בעיות. אז הוא התחיל להתפלל שהקדוש ברוך הוא יטפל בהם. ואז היא אמרה לו, מה אתה עושה? הרי מה כתוב? יתמו חטאים מן הארץ נאמר, ולא חוטאים. שמה שחשוב, מה שיעלה מן העולם זה לא החוטאים חס ושלום, אלא שהחטאים ייעלמו מן הארץ. בואו נסתכל על זה ככה. אבל אני חייב להמשיך, אתה כבר גם ככה, זה לא שייך לזה. כי אנחנו רוצים להמשיך. וביאור העניין, דין אליהו אמר בתיקונים, קוראים את זה בדרך כלל בערב שבת, אנטו דאפיקת 10 תיקונים, וקרינן להון 10 ספירן, להנגה בהון על מין סתימין דלא יתגליין. כלומר, זה כן פה הולך לפרש את העניין של להנהגה בהון על מין. זה מה שאוכלים מתוך המשפט הזה. בעצם המשפט הזה אומר שאתה הוצאת 10 תיקונים, תיקונים זה תכשיטים, שהתכשיטים האלה אתה קורא להם 10 ספירות, ואותם הספירות, מה אתה משתמש בהם? להנהיג את העולמות גם הסתומים וגם הגלויים. יש עולמות סתומים, נעלמים, ויש עולמות שהם עולמות גלויים, על דרך עולם המחשבה ועולם הדיבור. עולם המחשבה זה עולם הנעלם, עולם הדיבור זה עולם הגלוי. זה בנפש האדם, וגם ככה בעולמות העליונים. וזהו. עלמין הוא מלשון העלם, ונקרא בזוהר איכלות. איכל החסד, איכל הגבורה, איכל הזכות. ובתוכם נשמה. איכל הזכות? לא שמעת, מה זה איכל הזכות? זה לא בתוך 10 ספירות. מה זה? איכל הזכות הוא לא כולל ב10 ספירות. זה כנראה או נצח או עוד. אוקיי. שם אחר. ובתוכם נשמות שנהנים מזיו השכינה, ומלאכים שעומדים באהבה ויראה ופחד, כמו מחנה מיכאל בחינת אהבה, ומחנה גבריאל בחינת יראה ופחד, כמאמר רבותינו זיכרונם לברכה, נהר דינור יוצא מזעתן של חיות, ואומרים שירה, כל אחד ואחד לפי השגתו. מה העניין של שירה? כמו בפרקי שירה כמובן? פרקי שירה, כן, אבל מה העניין של שירה? זאת אומרת, המשנה הזה, וורט של האדמו"ר הזה, כן? שבח, לא? וורט מאוד יפה. נאמר במסכת שבת, במשניות, כל החיות יוצאות בשיר ונכנסות בשיר. לאן נכנסות? מה זה שיר? לאן נכנסות? לאן יוצאות? לאן יוצאות? יש את האחרו או את ה... הבנתי. אז הן יוצאות בשיר ונכנסות בשיר. יש מלאכת הוצאה. כן. מה מותר להוציא בשבת, מה אסור להוציא בשבת. שיר זה בעצם העיגול ששמים סביב לצוואר של הבהמה. ומושכים אותה עם זה, אז המשנה אומרת שכל החיות יוצאות בשיר ונכנסות בשיר. זאת אומרת, שיר זה הדבר שמושך, הדבר שמחבר. זה חיבור בין הרועה לבין הבהמה. אז כל מלאך או כל נשמה שאומרת את השירה לפני הקדוש ברוך הוא, אז השיר מצד אחד זה השבח וההלל, אבל מצד שני זה ההתחברות והגילוי של השם אליה. וככל שהיא משיגה יותר את השם, ככה היא שרה בעצם, ככה היא מתחברת יותר. לחיה קוראים לזה עול. לכן יש לנו עול תורה. זה נכון, זה גם עול, אבל זה בקונטקסט הזה זה שיר. לא, קוראים לזה עול. שלא עולה עול, כן. עול, תורה ומצוות. העול הוא לא כובד, אלא חיבור. יפה. אז
אז בעצם כל אחד מהמלאכים יש לו חיבור. יש אחד שמתחבר לקדוש ברוך הוא בחסד. יש אחד שמתחבר לקדוש ברוך הוא ביראה. ובאדם שנמצא פה למטה זה קצת שונה, כי האדם הוא כללי. יש לו גם חסד, גם גבורה, גם תפארת. זאת אומרת, האדם הוא כלול. הוא חד כיווני. בדיוק, כיווני, בדיוק. או ככה או ככה. בכל אופן, יש לנו, כל אחד מהם נמצא בהיכל. שימו לב, מה זה היכל? אדמו"ר הזקן אומר, ההיכל הוא בחינת כולל. הוא כולל את הכל. שימו לב שהיום יש לך היכל התרבות, היכל הספורט, היכל הספר, לא יודע מה זה היכל הספר, אבל... היכל הספר זה מוזיאון ישראל. יפה. זה משהו טוב. אז בתוך... משהו חיובי. למשל בהיכל התרבות, אתה יודע, יש הצגות. אז יש לך הצגה שהיא קומדיה. יש לך מגוון. בדיוק, יש לך מגוון של דברים, אבל מה כולל הבית הזה? זה אכסניה. מה הוא כולל? הוא כולל בתוכו רגילים שקשורים לתרבות, בתוך זה יש לך חסד, יש לך גבורה, יש לך תפארת, יש לך... יש לך את כל בתוך ההיכל, זה ההיכל, ההיכל זה כולל. כל סוגי הספורט, הבנתי, כל סוגי הספורט. אז ההיכל הוא כולל את כל הפרטים שבתוכו. כמו ההיכל החסד, כללותו הוא חסד, והפרטיות שבתוכו הוא חוכמה שבחסד, חסד שבחסד, וכל 10 ספירות קיימות בתוך ההיכל. כמשל העיגול הוא בית, שכוללים כל הפרטיות שבתוכם. וזהו פירוש להנהגה בהון אלמין. מה זה הלמין? אלמין היא מבחינת היכלות. בחינה כוללת. שהקדוש ברוך הוא בעצם הוא נעלם בתוך זה, אלמין מתוך מלשון נעלם. ולהנהגה, להנהיג אותם, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותם? ובחינת הפרטיות שבתוכם. כל אחד איך שהקדוש ברוך הוא מתלבש, לפי האופן הפרטי שלו. וההיכל הוא מעלים ומסתיר אור אינסוף ברוך הוא, שלא יתגלה להם כי אם לפי השגתם. זאת אומרת, אם היה מתגלה בהם לא לפי השגתם, מה היה קורה? נשברים. הם היו נעלמים. בדיוק, זה מה שקרה לפני זה. זה עולם התור. בדיוק, זה עולם התור. לכן, הקדוש ברוך הוא כביכול, ההסתר שלו, זה הגילוי שלהם. זה הגילוי שלהם. היות שהוא מסתיר כמו חכם גדול שרוצה להסביר משהו לילד קטן, אם הוא עכשיו יתחיל לשטוף אותו בכל מה שהוא יודע, מסכן הילד. לא יצא כלום. לא יצא כלום, אבל מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להעלים, הוא צריך להסתיר את כל משהו, כדי שהילד הקטן יוכל לקבל את מה שהוא רוצה לתת לו. הוא צריך לצמצם את עצמו. הוא צריך לרדת ברמתו. הוא צריך לצמצם בהסבר שלו, לא חייב לרדת אותו. הוא צריך לצמצם את ההסבר. יכולת זה הצמצום. היכולת להעביר מידע. נו, כן. היכולת להעביר מידע. תחליט, לא צריך לעלות אליו, מה? יכולת להעביר מידע צריכה להיות ברמה כזאת שהילד יוכל לקלוט. כלומר, שהמשדר מתואם עם מקלט. אתה יכול להחזיק רדיו, והתדר היחיד שיש לך ברדיו, במקלט, זה 88 FM. אוקיי, נו. ואני משדר אליך בגלי צה"ל 91.6. איך תשמע אותי? כן, אבל פה הוא מדבר משהו אחר, אבל אתה אומר משל יפה, אבל פה הוא אומר משהו אחר. המשל שהוא אומר... אני משדר ואתה לא קורא. לא, המשל שהוא אומר פה, הוא אומר על משהו שהוא עוצמתי, שמנצל, פה אתה מדבר על שני תדרים שונים, מדבר לך שהוא משדר באותו תדר. עכשיו הוא מנסה להסביר לו מתמטיקה. באותו תדר הוא מנסה להסביר לו מתמטיקה, אבל הוא מביא לו חשבון דיפרנציאלי שהילד לא יודע אפילו... כמו שאני אבוא אליך עם הכוס הזאת, לילד בכיתה א', אני לא אסביר את זה בפרשה ברגלים. כן. זה הדוגמה. אני אגיד לך, אני רוצה מצטפוזים. אתה תגיד לי, אין בעיה, בוא, אתה תביא אותי לסילו ענק של 8 מטר גובה, 8 צול פתיחה, תגיד לי, שים את היד, תפתח לי מצטפוזים. ישפך 20 ליטר מצטפוזים, פה בקושי ייכנס 200 גרם. 20 ליטר שפכו לרצפה, ותגיד, וואלה, הנה נתתי לך. עכשיו המשל שלך... לכן הקדוש ברוך הוא חייב לצמצם את עצמו. יפה מאוד. אהרון, הפעם קלטת. הפעם 3 נקודות. הפעם קלטת. אני תמיד קולע. אוקיי, מתפוזים, לא נראה. דע לך שאם אתה לא רצי עכשיו, אני פשוט קם באמצע והולך להם, אני נרדם בניקור, בארתי ומנקר, הוא תפס אותי כבר. מחר עבודה יש. הוא בחר ביום רביעי. הוא רצה יום רביעי. אני בחרתי ביום רביעי. זה לא אני בחרתי. מי הביא את זה באמת? מי אמר? לא יודע, יום חמישי, מחר אין עבודה. מה? הוא בחר יום רביעי. תתחיל ממנו. זה טוב האמת, אני לא מופיע. אני יכול להתחיל מה שאני רוצה, אני יכול להתחיל גם ב-12 בצהריים. לי יש יומן. לי יש יומן, אני מנהל את היומן שלי. טוב, בואו נמשיך. אז שלא יתגלה להם כי אם לפי השגתם, שלא יהיו בטלים באין סוף ברוך הוא, לפי שהם בעלי גבול מאין ליש.
ואינם ערך ומהות אינסוף ברוך הוא, שאין לו תחילה ואין לו תכלה. ולכן צריך ההיכל להעלים ולהסתיר, עד שבהשתלשלות רבות נעשה שמיים וארץ גשמים, שאין נראה בתוכם אלוקות כלל, כי אם בחינת יש ודבר נפרד בפני עצמו, בחינת סיטרא אחרא. היות שהקדוש ברוך הוא מעלים את עצמו, אז בהתחלה הוא מעלים את עצמו, עדיין מרגישים שהוא שם. לאט לאט הבעל הבית לא נמצא, לאט לאט הפקידה כבר מדברת בה עם כל העולם, כן, שהבוס לא נמצא בעסק. לכן צריך לשים לב שבאותו רגע שנברא העולם הזה הגשמי, כביכול כל מציאות של נברא ונברא יכול לעשות מה שהיא רוצה. כביכול. הקדוש ברוך הוא נתן לה את המציאות, כמו שאומר פרעה, לי יאורי ואני עשיתיני. היאור שלי ואני עשיתי את עצמי חביבי, לא יודע מאיפה אתה בא עם כל העניינים שלך. כן, מי זה השם? לא, ישמע את כל... אני בראתי את עצמי. היום אתה רואה בכל מקום זה נמצא, פרעה נמצא בכל מקום. כן. לא השתנה כלום. אני ועוד צמדי עשינו זאת. וזהו עניין ירידת הנשמה לעולם הזה השפל דווקא. ירידה לצורך עלייה. כדי לאקפיה לסיטרא אחרא על ידי סור מרע. ועל ידי זה הסתלק איקרא דקודשא בריחו בכולו העלמין. מה זה בכולו העלמין? בכל ההיכלות? על ידי זה שאתה עושה פה התקפיה, אז כל ההיכלות העליונים מקבלים את האור של השם ברמה אחרת. אז כאילו זה עניין של... זה כמו... אחד מדביק את השני, הלמעלה מדביק את הלמטה, והלמטה מדביק את הלמעלה. אני משפיע למעלה. זה כמו מלגזה. אתה רוצה להרים את המשטחים, אתה לא תשים במשטח האמצעי ותרים. אתה רוצה להרים את כל העולמות, אתה שם את זה למטה, ואז אתה מרים את הכל. כשאתה עושה התקפי, אתה כופה את עצמך. אם זה בדבר של היתר, באיזה הנהגה כלשהי. אם זה בדבר של היתר, ועל אחת כמה וכמה בדבר של איסור, באותו רגע שעשית את הדבר הזה, עשית פה מה שנקרא, הרמת את האור של הקדוש ברוך הוא בכל העולמות, מה שלא יכול להיות בלעדיך. כי בלעדיך האור זורם רגיל. כמה שמוקצב לו ככה הוא מקבל. על ידי זה שאתה עושה את הפעולה של הכפייה של יצר הרע, אז ממילא האור מתרומם בצורה אחרת לגמרי. הוא ממלא את כל ההיכלות. יש זה הגיבור הכובש יצור. כן? שלא יהיו הכלים וההיכלות בבחינת מסתירים אור אינסוף ברוך הוא. רק שיהיה בחינת כלים לקבל גילוי אור אינסוף ברוך הוא, על ידי בחינת ועשה טוב מצוות מעשיות, רמ"ח פיקודין, רמ"ח איברים דמלכה. זאת אומרת, לאחר שעשית סור מרע, בהשגחה פרטית גם אהרון דיבר על זה לפני רגע, ברגע שעשית סור מרע, מיד לאחר מכן, אתה הופך להיות כלי לעשה טוב. כן? כי ידוע שיש משפט בתהילים שאומר, לרשע אמר, מה לך לספר חוקיי? וידוע שהאריזל, לפני שהוא היה מתחיל ללמוד, היה אומר לעצמו, ולרשע אמר, מה לך לספר חוקיי? כאילו הוא אומר לעצמו, מה אתה מתחיל לדבר עכשיו על המצוות שלי, לדבר בענייני קבלה? לרשע אמר, מה לך לספר חוקיי? אז האריזל אמר, ועשיתי תשובה. אז הוא אומר לעצמו, גם אתמול עשית. הוא אומר, היום אני באמת מתכוון לזה והיה מתחיל ללמוד. היום זה עכשיו אני מתכוון לזה. החבר'ה, אני נורא מצטער, אני נורא... בין הרגליים, צדק בין הרגליים. בדיוק. וואו, אני לא יכול, לא מסוגל. שיהיה ברכה, נראה שאתה כבר הולך טוב, זה כבר טוב. כן. יותר טוב. רפואה שלמה. שיהיה בריאות, שיהיה רפואה שלמה. ביי, לילה טוב. מה זה? אני דיברתי איתו, סקול קבל. כן. דווי. רק שמתחילה אמרנו ככה, דאורייתא, מאיפה מגיע העניין של המצוות? דאורייתא מחוכמה נפקת. והמצוות הן רמ"ח המשכות מחוכמה הילאה, ולכן נקראים איברים דמלכה. כן, איבר, כן, הוא כלי להמשכת חיות מהנפש. כן, שאתה מושך את היד לפה, מושך את היד לפה, בעצם חיות של הנפש נמשכת בתוך היד. אותו דבר המצוות, שהמצוות נקראים האיברים של המלך, וכשאתה מקיים מצווה אתה בעצם ממשיך את החיות האלוקית של השם לתוך אותו איבר, לתוך אותה מצווה שקיימת פה בעולם הזה הגשמי. אז לעשות התחברות לקדוש ברוך הוא ברמה הטכנית.
נכון, כלומר, אדם יכול לקיים מצוות וליבו בכלל במקום אחר. נכון. אבל העיקר, היום לעשותם. העיקר זה העשייה. עשה קיום מצווה, נכון. עשה משהו טכני, אבל אולי אפילו כוונה רחמנא ליצלן לא הייתה שם. אבל אם יעשה כוונה ולא עשה את המצווה, מה שדיברנו בהתחלה. כן, כן, בגלל זה הוא לא היה פה, אני רק חוזר על השאלה לא, הזאת. זה ידוע, שאם אתה לך כוונה ולא עשית, זה כאילו לא עשית, נכון. למרות שיש אבל מצבים מה יש שאתה שם? אומר, אני אקום הערב לתפילת ערבית, רק אני רוצה קצת לנוח כי אני מאוד עייף מהעבודה, ווואלה, אפילו שהשעון צלצל לא קמת, אז זה נחשב לה כאילו התפלת ערבית. כי זה- באמת רצית לבוא, כאילו עשה, זה נכון לקבל... כאילו, יפה. בדיעבד. אבל בכל אופן, אני לא בא להתפלפל על הנקודה הזאת, אני רק רוצה לומר, כל יום רוצה לה. אני רק רוצה לא לומר- הולך לי. לא, זה בכתב לא, לא. היה לי כוונה. לא, בכוונה הקצנתי. הנקודה היא שנכון יש מעלה במצוות, בכוונה של המצוות, אבל ללא המצווה עצמה, העיקר חסר מן הספר. אני יכול להגיד לך שנייה, אחד, הערה. יש, לנו המצוות המעשיות מאוד חשובות. במאה הראשונה לספירה יצא מישהו ואמר שלא חשוב המעשה. יצא מישהו שאמר, לא נזכיר את שמו פה, כבוד המקום, שלא צריך את המצוות המעשיות. ואז נוצרה דת חדשה. זאת אומרת, ההבדל המהותי שלא צריך את המעשיות. העיקר הכוונה. זה ההבדל המהותי. ופה... לא יודע, לא למדתי נסות כדי... לא, תבין את הרעיון. צריך להיות אדם טוב, צריך לעשות מעשים טובים, בסדר. אבל לא חשוב המעשה אם זה כשר או לא כשר. אז כן, אז דאורייתא... למה זה קשור? זה המעשה. אני צריך לאכול כשר. זה לא משנה אם אני מבין למה, מה הכוונה בכשר, למה זה כשר, קודם כל תאכל כשר. זה החשוב. לא זה כוונה שהמהות היא רלוונטית, מצוין, אבל קודם כל, רגע, זה כשר. לא כשר את אחד. אל תבין גם למה. זה המהות. יש הסבר לזה, ויש הסבר כזה שהוא קצת הסבר של חוכמת המוסר, שאומרת שכל מצווה שהאדם עושה הוא בורא מלאך. ומלאך מורכב גם מנפש וגם משרתיו יש לו עת, רק יש לו חומר גשמי מאוד עדין, אבל גם כן, בדיוק, אש או רוח, כן, משרתיו יש לו עת, רוחות יש לו אש. בכל אופן, כשאתה מקיים את המצווה הגשמית, אתה קודם כל בורא את הגוף של המלאך. יצרת משהו. כיוונת? בראת לו נשמה. כיוונת על פי ניגלה, כיוונת קיבל נשמה קטנה. קיבלת על פי חסידות, על פי קבלה, כן? הוספת כל מיני ייחודים עליונים. בסוף מלאך שלהם. בסוף יצרת להם, לא רק מלאך שלהם, גם מלאך איכותי, כן? מישהו מהנבחרת משהו first class. אבל קודם כל צריך לברוא את הגוף. הבסיס. בדיוק, הבסיס. וזה רבבות עם ישראל צריכים לעשות. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל על הפירמידה, רבבות עם ישראל ימצאו את הבסיס. נכון. מאות עם ישראל ימצאו את העילית. המטרה בסופו של דבר. היהודים ימצאו את הקומנדו. המטרה בסופו של דבר שכולם יצאו את הבסיס. את הקומנדו. כן, אבל זה... אנחנו רוצים רק קומנדו. אבל בנוינים. אריות הים אנחנו רוצים. אבל בנוינים, לא? מה זה? אבל נאמר, אנחנו רוצים להיות בנוינים. רוצים לתת... אתה גם בנוינים לא תוכל. אני איפה אני בנוינים, אני לא אותך. אבל זה... הוא בא משיעור טניה, אז הוא יודע ש... לא, אבל בטניה נאמר בנוינים, לא? נכון. בנוני לרגע. אין היום אנשים כאלה בכלל. אנחנו לא מגיעים למדרגת בנוני, אז איזה מדרגה בין... איך ליצור מלאכים פרסט קלאס? איך ליצור? אנחנו תחתית, אנחנו. צריך לשאוף. לשאוף אנחנו בשאיפות. שבוע שעבר למדנו, ומלאכים ושרפים עומדים ממעלו. שהשרפים עומדים מעל הקדוש ברוך הוא. ולשאול את השאלה איך זה יכול להיות. כאילו מעליו. כן, איך השרפים עומדים ממעל הקדוש ברוך הוא? אלא מאי? היות שרצונם להיות שם, אז הם כאילו שם. אז אם הרצון שלך יהיה ככה כל הזמן להיות בנקודה הזאת, אז תשאף להגיע אז תשאף לשם. בדיוק, תשאף לנקודה הזאת. תדמיין, תצליח. והיופי פה שהדמיון, יכול גם, ברגע שאתה עושה מצוות מעשיות, אתה חי בתוך הדבר, אתה מבין? אם אתה חי בחלומות, בפנטזיות, במדיטציות, בערים בהודו, ומדמיין אצלך כל מיני דמיונות, זה משהו אחד. אבל כשאתה נמצא פה בחיים הגשמיים, מקיים משא ומתן על פי תורה, מקיים תורה אוכל מהחיים כל המציאות שלך היא מציאות של על פי תורה,
אז אתה מתחיל לעלות לאט לאט. בדיוק, אז אתה יכול לתקוע את המחשבה שלך שם. זה בלתי כבר נהיה, אתה אומר. זה כבר נהיה, זה התהליך הטבעי. שאתה עולה כל פעם קומה. כן, וחלב ודבש חוזרים חזרה לשאלה הראשונה. מאמר קצר ודיון ארוך. כן. לפעמים המאמר ארוך ודיון קצר. כן. כן, אז חלב ודבש, מה זה חלב ודבש? חלב ודבש הם מבחינת טריין דרועין, שני ידיים. הוא כבר אורז אותה. זה כמו במסעדה, מקבלים כיסאות, תלכו הביתה. אנחנו בשנייה אחת לקפט, תעשה טובה. אני חושב פה נקי, לפני שאנחנו לא חושבים. אתה הכל יהיה בסדר, תן לנו לשבת. בפעם, הוא מסמן לך. אהרון, תשב. בחלב ודבש, מה אתה עוזר לנו? רצית גם. אני עוד מעט רוצה ללכת גם. אבל לא רוצה כאילו, לא רוצה. הכל בסדר. יש תורנות. חלב ודבש. הם מבחינת טריין דרועין, עם שתי ידיים. חסד וגבורה, ימינה ושמאלה ובנה יוחלה. כמו שכתוב, ומתחת זרועות עולם. שהוא בחינת המשכת אלוקות על ידי מצוות מעשיות רמח איברים דמלכה. מה זה החלב והדבש? זה תענוגים גשמיים. חלב זה תענוג גשמי, דבש זה תענוג גשמי. זה שני האופנים שבהם בעצם היכולת של ארץ ישראל לגלות אלוקות בצורה הכי נעלית שבה. מכל שאר הארצות. דווקא בארץ ישראל שנתברכה, מה זה ארץ זבת חלב ודבש? שגם החלב וגם הדבש הם נמשכים. ניגרים. הם ניגרים. זבת זה ניגר. בדיוק. זב, הוא ניגר. זב זה ניגר, נוזל. בדיוק. אז מה זה אומר? זה אומר שפה נמשך התענוג האלוקי דווקא פה הכי הרבה בארץ ישראל. הוא בשפע, הוא עובר בגלל זה בגדה. יש פה גם את המצוות שתלויות בארץ וגם את המצוות שתלויות בזבחים וקודשים. רגע, זה נכון שנאמר שוב ארץ ישראל שקול לכל המצוות. שוב ארץ ישראל. כן, שזה, האמת היא שבמאמרים, בהמשך המאמרים, אדמו"ר הזקן מדבר על העניין של נסכים, שכל המניח תפילין ללא קריאת שמע כאילו הקריב, עולה ללא נסכים וקורבן ללא זבח. זאת אומרת, שארץ ישראל, הישיבה שבה היא קודם כל, למה היא מצווה מצד עצמה? כי יש בה את האפשרות לגלות הכי הרבה אלוקות. ולא מצד, העניין פה, כמו שאמרנו מקודם, שדווקא יש פה את המאבקים הכי קשים. כי דווקא במאבק הכי קשה יש את האפשרות שתהיה את הגילוי אלוקות הכי חזק. יותר, אם תסתכל על... זאת אומרת... אדם אפילו... החילוני שטס לחו"ל כל שבת שבת, ובארץ הוא לא. הגמרא בברכות אומרת שארץ ישראל נקנית על ידי איסורים. למה היא נקנית על ידי איסורים? כי הקונטרסט הזה, יש את הקונטרסט שחייב להיות של השחור הלבן, המאמץ שאתה צריך לעשות כדי להמשיך, וברגע שאתה עושה את המאמץ, אז האור שמאיר פה הוא אחרת לגמרי. כמו שדיברנו קודם, זה אותו רעיון. אותו רעיון, אנחנו רוצים על אותו רעיון. אנחנו ממשיכים על אותו קו. וארץ ישראל מכוונת כנגד ארץ ישראל של מעלה, ולכן עיקר המצוות הוא בארץ ישראל דווקא, והמרגלים היו במדרגה גבוהה מאוד, ולא רצו להשפיל את עצמם למצוות מעשיות, שהוא בחינת המשכת אור אין סוף ברוך הוא למטה, ואמרו על ארץ ישראל שהיא אוכלת יושביה. והם צדקו. היא מקלה אותנו, היא מקלה את היושבים עליה. היא מורידה אותי למטה. בדיוק. למה היא מקלה אותנו? אז למה אמרו את דיבת הארץ? למה היא מקלה אותנו? רגע, אבל אם כך, הם לא אמרו את דיבת הארץ. הם אמרו אמת. בוודאי שהם אמרו אמת. אז למה אמרו את דיבת הארץ? הדיבה שהם אמרו זה שהם חוו דעה. שאמרו שלא נוכל. לא נוכל, זה הבעיה. הרמב"ן הכי ארוך על התורה, אני חושב, זה על חטא המרגלים. הוא בכלל שואל שם, למה אתה קורא להם מרגלים? מה הם עשו רע? כן, הוא נותן שם מלא שאלות מתוך הכתוב. הדיבה זה שאמרו שלא נוכל. חוות הדעת. כי יהושע בן נון אמר, אכן הם צודקים. הוא אומר, אכן הם צודקים, אבל נכון נוכל. זה כלב. כלב ויהושע היו ביחד. כן, כן, אבל כלב הוא זה ש... הם שתקו עד ויעש כלב את העם. בכל אופן, אז המרגלים רצו להישאר במילים פשוטות בישיבה. רצו להישאר בישיבה, מה? להתחתן, להביא ילדים, ללכת לפרנס, ללכת לעבוד. מה, נעשה מילואים? אנחנו רוצים ישיבה, רוצים רק עולם של מדבר, עולם רוחני,
שהענן הולך יומם בעמוד של אש, ענן. האוכל ירד אז בשמיים. מה הבעיה? הודו, וייטנאם, לאוס, בורמה, סין, יפן, מחכים להם. מה זה? נכון, אבל מי זה מחכה להם? מה הבעיה? נכון, אבל זה לא תכלית. זה לא, המרגלים, מצד אחד המרגלים הרי ידעו את האמת. משה רבנו מוציא אותם ממצרים, נותן 10 מכות. הם רואים 10 מכות, הם רואים ים נפתח, הם רואים את היו מתן תורה, זאת אומרת, הם ראו את כל הגילויים הכי עצומים שיכולים להיות, והם רצו להישאר בזה. זה לא רוצים לחזור הביתה מהטיול שנתי. מה עכשיו, לחזור חזרה הביתה מהטיול שנתי? מחר יש בית ספר? מחר יש ספונג'ה, זהו. מה? כן, מה, די. עכשיו ישים לבנים בפני בית? זה מטורף. לא, אני אעשה נפחות, אלוהים הבטיח להם, אני אעשה זגגות, מה? אבל לא הם יוצאים בתים, הוא אמר להם, יקבלו אבל תראה בתים אבל בתים שימו שלא לב- בניתם, אבל תשימו לב את שלא הפירוש. חרשתם. שימו לב את הוא הפירוש. הבטיח להם הכל מוכן. הוא אמר להם, תקבלו בתים שלא בניתם וסיבות שלא חרשתם. הוא הבטיח להם הכל מוכן, תקבלו את הכל מוכן. אז אבל שים זאת לב, אומרת, הוא לא צריך היה... זאת אומרת, יש לי פה דיסוננס, כי אלוהים אומר להם, תקבלו את הכל מוכן, כי כאילו הבתים יהיו מוכנים, בכל הכל זאת יהיה הם לא מוכן. רוצים. בכל זאת הם לא רוצים. למה? זאת אומרת, צריך לבוא- תראה מה הם אומרים פה, תראה את המילים כי של הם אדמו"ר ידעו מה הזקן. מחכה להם אחר כך. תראו את המילים, בית מוכן צריך לתחזק, המילים של אדמו"ר הזקן, תסתכל. שדות צריך לתחזק. אוכל את יושביה. מה זה אוכל את יושביה? שהיה בדעתם שאם יהיה גילוי אור אינסוף ברוך הוא למטה כמו למעלה, יתבטלו ממציאותם לגמרי, וזהו אוכל את יושביה. כן, שאור בלתי מוגבל, מהיר במקום שהוא מוגבל, הוא בעצם מבטל את המקום המוגבל. אז הם אמרו שאם אנחנו נעשה פה את המצוות המעשיות בתוך הארץ הזאת, אנחנו כביכול לא נהיה, זה יהיה כמו למעלה, זה יהיה רק רוחני. אנחנו נתבטל מהמציאות שלנו, לא יהיה לנו מציאות יותר. והם לא רצו שהמציאות שלהם תתבטל. זה הפירוש שאדמו"ר הזקן נותן פה. לא הבנתי. מה זה? אם הם מגיעים לארץ, הם צריכים להתחיל לעשות מצוות נכון, אבל מעשיות. מה אמרנו מצוות, מה המצוות מעשיות עושות אמרנו? להביא ביקורים. לא, אבל מה הן עושות מבחינה רוחנית? מתחברות לקדוש ברוך הן הוא. מתברכות עד שהן מאירות את אור אינסוף פה למטה. אבל הם היו כבר מחוברים לקדוש ברוך הוא. כן, אבל ברגע שזה יורד עד... הם היו בבחינת ארץ ישראל של למעלה. הם היו בעבודה רוחנית שלא נוגעת בגשמיות. עכשיו הם הולכים לגעת בגשמיות. אז הם אמרו לברך על זה. מה זה? אז הם לא רצו להתבטל. אבל אם הבנתי בהתחלה שאמרת, שכל החסידות אומרת שהמעשיות הן יותר חשובות, נכון. אז הם היו צריכים להבין את זה. לא, אבל מה קורה שאתה עושה מצווה מעשית? אני עושה נחת רוח. אתה עושה נחת רוח, אבל המציאות שלך, היא מתגמרת. לא רק אם אתה מכוון במחשבה, ואתה מדבר בפה, ואתה עושה במעשה, זאת אומרת, כל הלבושים שלך, נעלמים. הם בעצם הופכים להיות חלק מהקדוש ברוך הוא. נו, מה רע בזה? אין בזה שום רע, ואתה מתבטל. אבל למה הם לא רצו? הם אנשי שם. מה זה? הם היו אנשי שם. רצו להישאר אנשי שם במדבר. רצו להישאר במדרגה הזאת. לא רצו להתבטל. הם לא רצו, מבחינתם, הם בדיוק. שזה עלייה. הם רצו עמוד ענן לפניהם. רצו מצד אחד שהרוחניות עמוד תישאר, הרוחניות תישאר, והגשמיות, המצב שלהם יישאר באותו מצב. ברגע שנכנסים לארץ, אין לי יותר. מה הם רצו? כל המציאות הופכת להיות הקדוש הם ברוך הוא. רצו עמוד אש, עמוד ענן, מן, סלב. הם רצו את כל זה הנוחות. בדיוק כמו שהם לא רצו לצאת ממצרים. בדיוק כמו שהם לא נכון. רצו לעשות לעבוד. נכון. ממצרים 80% לא יצאו, כי כתוב בואו נדבר, חומש. בואו נתקדם חבל. 80% מהעם ורצו להיות במדבר דווקא. מה זה במדבר דווקא? הוא מתברך נעווה, שהוא המשכת אור אינסוף ברוך הוא לבחינת הדיבור. כי יש לנו מעשה, דיבור ומחשבה. אז במדבר זה נעצר רק איפה? בדיבור. במעשה עדיין יש מציאות. הדיבור. אבל להיות קורבנות במדבר, שזה סוג של מעשה. כן, אבל זה המשכן. נכון, אבל זה המשכן זה הלווים. המשכן הוא סוג של מעשה. נכון, אבל זה שעה. זה לפי שעה. כן, אבל זה עדיין חיבור מעשי. חיבור זמני. חיבור זמני, כי המשכן לא נצחי. רגע, אבל לא... כל מה של משה זה נצחי. נכון, אז נכון, רגע. צודק. אז מה שיש פה, יש גם לאנשי השם את המשכן שהוא סוג של גשמי. האמת שאתה צודק. זאת אומרת, הדיסוננס הזה מפריע לי. זאת אומרת, אם הם אנשי השם, אז הם גם ראו את הגשמי במשכן והוא לא הוריד מגדולתן. שזה סוג של גשמי שלמעשה הוא גשמי ממש. בוא נלמד הלכות מעשה. אבל כנראה שהמשכן, הם גם, כל אחד נתן משהו אבל במשכן. המשכן עצמו הוא גם כן היה משהו רוחני, אחרי הכל. הוא היה אורות תחש, הוא היה כן, הכל. הוא גם... כסף, זהב, הכל מופיע. נכון, צודק, אבל הוא גם כן היה
מעשה רוחני. הוא לא כמו, למדנו את זה פעם לגבי המעשה, כן, קורות ביתנו ארזים. כי התחש עצמו הוא משהו שנוצר רק שם. אמרנו שיש לנו את החי ואת הדומם, שהחי, דיברנו על זה. כן, אבל עדיין יש פה צורה יש פה של גשמות, גשמי. אתה צודק. צורה של גשמי, שהיא אומנם לפי צו השעה, אבל עדיין, זאת אומרת, מה שקורה כאן, אני רוצה רק להבין, הנקודה, כמובן אני צריך להבין את זה, שהם אנשי השם. זאת אומרת, הם לא היו איזה אנשים בורים ונבהרים ולא מבינים. אז היו ראשי הנשיאים, זה משהו שהיה מחובר מאוד. זאת אומרת, והם מבינים את הרעיון של המעשה. אז איפה פה החיבור לא נוצר? איפה פה חיבור שהם מבינים שאם הם נכנסים לארץ ישראל, הם מחברים את הכל? זאת אומרת, משהו פה, האני שלהם עלה על הלאום, כאילו על כולם? הרצון שלהם להישאר מי שהם. האני שלי, אם ככה החטא שלהם, הוא לא דיבר את הארץ, הוא האגו. אני שלי רוצה להישאר, מה שהעם יפסיד. לא רק שהעם יפסיד. העם עצמו מפסיד את העולם. לא, אבל הם חשבו שזה טוב. המציאות שהאדמו"ר הזקן אבל זה מדבר האני פה, שלי. זה שהם... הם חשבו שזה טוב. הם חשבו שזה טוב. כן, אבל הם אתה בשביל צריך עצמם. להבין, תקשיב, אני אגיד לך שני מילים. התורה, כתוב, הקדוש ברוך הוא כתב תורה 2000 שנה לפני שהוא בנה את העולם הזה בכלל. אז כל דבר מה שכתוב בתורה, שאנחנו מדברים עכשיו, למה ככה או לא ככה, זה רצון של הקדוש ברוך הוא. הוא תכנן שהאדם קדמון ייפול, הוא תכנן שהאלה לא באים, לא נכנסים בארץ ישראל בכלל, אפילו שבאים, אפילו שבדקים, אפילו לא יודע מה. הוא תכנן, למה? אנחנו לא יודעים מה הסיבה, אין לנו... לא, עכשיו לא מבינה, הוא דיבר את הדבר הזה, שמעתי את זה. אין לנו תשובה את זה בכלל, אתה יכול לדבר את במת מחרת במחור, אין תשובה. אבל מה? זאת הרצון שלו. הרצון שלו זה מה שהוא החליט לעשות. הוא רוצה שאנחנו מדברים על זה, הוא רוצה שאנחנו שומעים את המצוות. זה רצון שלו. זה 613 מצוות, זה רצון שלו. הוא משנה את העולם הזה. אם אנחנו ממשיכים לעשות, לשמור את התורה וכל הדבר הזה, חוזרים לתשובה כולם ביחד, הוא רואה שאנחנו עושים לפי מה שההחלטה שלו, אז הוא ישנה את העולם, מביא את המשיח. אם אנחנו חושבים רק על ידיים שלנו, אנחנו יכולים הכל לעשות לבד, לא יוצא שום דבר. הנה, בוא נמשיך, כבודו. בכל אופן. אני חייב לעשות, יש עבודה מחר. יאללה, אז תחזיר לי יום חמישי, למה יום שישי כולם פחות עובדים. לא, חמישי לא בא בכלל, ככה יום רביעי הוא מגיע. למה? בשלום קצת יותר מוקדם. סליחה, פה יותר משהו. אני בקשר, אז יאללה, לך עבוד שבואו נסיים. אז תשאר עד הסוף. המשכת אורן צוף. שעה וחצי שיעור. ואני חוזר משעה של שיעור. הבנת אותי? שיעור זה שיעור. המורה הוא... אבל אל תרוץ. קודם כל שזה יישאר על הראש כל היום. Учитель хороший. זה דבק, יש לזה... Ты говоришь по-русски? Учитель хороший. המשכת... אני לא יודע אם учитель хороший или плохой. обожаю хороший. בסדר, יש לי учителים יותר חרושים. המשכת אורן צוף ברוך הוא. זה גינוק. זה בחור טוב. יש לו אח שלו, לא אח שלו, חבר שלו. המשכת אורן צוף ברוך הוא. שאני מכיר אותו ושם כל האלה, אני מכיר את זה, בסדר. אבל תמשיך, אשר, אתה בסדר, אתה учитель хороший, אתה בסדר. אני לא מבין. אז תלמד רוסית קודם, בחייך, זה רבע איך חב"ד זה בא עם רוסית? מה? המשכת אורן צוף ברוך הוא לבחינת הדיבור, учитель хороший. בחינת המלכות, בחינת ארץ ישראל שלמעלה. ונקראת בשם בחינת ארץ. לפי שהיא בחינת התחתונה שבאלוקות כמו שכתוב, והארץ אדום רגלי. כתיב השם בחוכמה יסד הארץ, אבא יסד בארתה. בחינת הדיבור דבר השם ששורשו מחוכמה. זאת אומרת, מה זה המדבר, לפי המילים של האדמו"ר הזקן פה? זה ארץ ישראל שלמעלה. זה המקום שבו נמשך כל ההמשכות האלוקיות, אבל בלי הגשמיות. בלי הצורך בגשמיות. כל הגילויים שלמעלה, בלי גשמיות. איפה? רק רוחני. אז גם, מה שאמרת מקודם, זה רק מחזק את מה שהאדמו"ר הזקן אומר פה, שהמקדש הוא בעצם ייצוג של ירושלים של מעלה, של ארץ ישראל של מעלה. מצד אחד זה היה גשמי, אבל מצד אחד זה רק היה ביטוי, זה היה רק ציון דרך למה שקורה למעלה. וכנראה ממשל התינוק, שכל זמן שאין לו מוחין דיניקה בשלמות, עד שהוא לא סיים לינוק מהאימא, אף על פי שיש לו כל אותיות פשוטים,
אף על פי כן אינו יכול לדבר ולצרף את האותיות. והוא מחמת שאין החוכמה בשלמות לחלק הכל ולצרף האותיות כרצונו. ורצו המרגלים שיהיו כל ההמשכות מחוכמה הילאה לבחינת דיבור ארץ ישראל שלמעלה, ששם יש גם כן בית המקדש וירושלים וכל הבחינות. אבל יהושע וכלב אמרו, טובה הארץ מאוד מאוד, שעל ידי ארץ ישראל שלמטה, דווקא, בחינת מצוות מעשיות דווקא, יומשך מבחינת אור אין סוף, מבחינת מאוד, מאוד, כל מקום שכתוב בחסידות מאוד זה בלי גבול. מבחינת אלמין סתימין ואלמין דתגליין, וזהו מאוד מאוד בית פעמים, אלמין סתימין ואלמין דתגליין. כי באמת עיקר כוונתו יתברך שיהיה דירה בתחתונים דווקא, כמאמר רבותינו ז"ל, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, ושיהיה נגלה לעיני כל בשר, ושיהיה הגילוי למטה כמו למעלה, ואדרבה ביתר שאת ויתרון האור הבא מן החושך דווקא, כי באמת כל שהוא מדרגה יותר גבוהה מאוד מתגלה בדבר היותר תחתון דווקא ביתר שאת. ולמשל מבר שכל גדול שאי אפשר לו לגלות חוכמתו למקבל שכלו בדיבור, כי אם ברמז במעשה דווקא יכול לגלות ביתר שאת, כי עניין מאמר רבותינו זיכרונו לברכה די לחכימה ברמיזה. פה הוא הופך בעצם את די לחכימה ברמיזה. הוא עבר את זה. כן, שבדרך כלל אתה אומר די לחכימה ברמיזה, אתה אומר שהחכם מספיק שתרמוז לו. המעשה מספיק. אז פה הוא אומר לך לא, זה שהחכם עושה מעשה, ככה הוא רומז לך. הפוך. לא, אפשר לתרגם את זה לימינו. לא משנה כמה תדבר. אם אתה תעשה, הילד ילמד דוגמה למשל. בדיוק. אני יכול להגיד לך לא לגנוב, אבל הוא רואה אותך גונב, אז הוא למד הפוך. או להפך, חס ושלום גניבה, אבל אם אתה אומר, מכבד את ההורים, ואתה מכבד את ההורים שלך, מכבד אותך. אז פעם הבאה תגיעו בזמן, אז זה לא יימשך. מגיעים ב9:15. חגים ב9:15, אין מה לעשות, צריך לתת שעות ביציאה. 10:30. מה זה כלום? באיזה שעה אתה מתפלל? 6 בבוקר. יופי, אני ב5:30. כל אחד המזל שלו. מה אתה רוצה? אתה רב איתי למישהו? אני גם ב5:30 וגם ביום שישי וגם כל השבוע, זה לא משנה חמישי או שישי או ראשון או שני. זה אותה שעת כמעט. אני קם ב7. בסדר, אני קם ב5. אני גם קם במוקדם. נו, ולאבא שלך חכם גדול. אני עד שאני רץ לסטארט, לוקח לי זמן. אני כמו שפן אנרג'י הזה בבוקר. אני פוקח עין ימין. צריך 5 שעות שינה, זהו. אתה. אני נהנה את 8-9. כמו תינוק יש. כמו תינוק שנשבע. אהרון, אתה צריך להגיע הזמן שתעבור לראש העין, אהרון. מה זה? הגיע הזמן שתעבור לראש העין. לא שומע. הגיע הזמן שתעבור לראש העין. אני אבוא לראש העין חזרה, יש לי כמה דברים יסתדרו. בעזרת השם. הם כבר הסתדרו, רק צריך... תראה כמה דקות, זה טוב לנו. בעירונית. דיברנו על זה. יאללה, לילה טוב. לילה טוב, נסיעה טובה. אני הבנתי נכון. זאת אומרת, שומר המעשה יותר חשוב. בוודאי. ולכן עולם המעשה הוא יותר חשוב. אבל תקשיב... אז עולם המעשה, זה העולם שלנו, יותר חשוב מהעולם ההוא, שהוא רק פקה-פקה. זה שיטת החסידות, זה ההבדל, מה שאמרתי, ההבדל בין חסידות לקבלה, שהעולם הזה יותר חשוב. אבל החסידות היא בנויה לקבלה. לא. הרי תורת הארי היא... לא, אז מסבירים את זה ככה, ששניהם ראו את עולם האצילות, רק כמו ששני אנשים רואים אותו דבר. יש לנו מתארים את אותו בקבוק. בדיוק, אני רואה מפה, אתה רואה מפה. בדיוק, רואים את אותו דבר. אבל חסידות, יש בה קבלה. החסידות... היא לא מתנגדת לקבלה ב100%. לא, היא לא מתנגדת, זו התנגדות. זה התפיסה... היא לוקחת דברים מהקבלה. זה לא נכון. זה לא שלוקחת דברים מהקבלה. הקבלה זה מציאות. הקבלה מתארת מציאות. נכון. הקבלה מתארת מציאות רוחנית של עולמות עליונים. והחסידות היא מדברת בקדוש ברוך הוא ממש, לא בעולמות אפילו, בקדוש ברוך הוא ממש, ואיך שהוא מתגלה פה למטה. זאת אומרת, אם כך, הקבלה היא מתארת מציאות מסוימת שהחסידות לא מתנגדת לה. לא, אין פה ניגודיות. אין פה ניגודיות, יש פה התבוננות שונה על העולם הזה. מה העיקר? מה העיקר? אני אומר שלפי הקבלה, העיקר זה העולם הבא. נכון. עדכן את עצמך בפרוזדור, כדי להיכנס
תלמד, העיקר זה ייחודים, תעשה ייחודים, תעשה ייחוד זון, ייחוד בן, ייחוד אבא ואמא, תכוון בשמות, תעשה כל מיני דברים שהם לא קשורים למציאות שלך. נכון. הם לא קשורים, אתה יוצא מהמציאות שלך, אתה יוצא מהבית, מהשגרה, אתה יוצא מזה. ומשם אתה מטפס למקום אחר. אתה עושה ייבוא, כאילו אתה מייבא את עצמך, ייצוא יותר נכון למקום אחר. אתה עושה אאוטסורסינג. בדיוק. החסידות... זה בעצם ככה, קבלה זה מיסטיקה יהודית. כן, בדיוק. מיסטיקה יהודית. לעומת החסידות, שהיא משלבת את הכל כמקשה אחת. אין פה, העולם הזה והתורה, אתה צריך להכניס את זה פנימה. מהמעשה אני עולה לרוחניות. זה פשוט לא לוותר על שום לבל. אין לבל שהוא לא חשוב. הכל חשוב, והכל צריך להיות מדויק, והכל צריך להיות... וגם זה לא משנה באיזה לבל אני נמצא, כל עוד אני בעולם התורה. גם אם אני לא בלבל המעשי ולא הרוחני, עדיין יש לי תפקיד. נכון, אבל היופי פה, היופי, התענוג שקיבלנו בדור שלנו, זה לא רק לקיים את המצוות המעשיות, אלא שכל ההלך הנפשי וההלך הרוחני שלך יהיה מחובר באותו דרך. אתה מבין? זה לא שני דברים שונים. אין לך פה חיים ותורה. הם לא מקבילים, הם לא מקבילים, הם ביחד כל הזמן. זאת אומרת, זה חיים שלבים, זה כלים שלובים, זה הכל הולך ביחד. אבל זה דומה למה שהרב קוק אמר. הרב קוק שילב, הוא עשה, הוא גם עושה איזשהו שילוב. הרב קוק היה חסיד חב"ד. הרבה היו חסיד. לא, האמא לובביץ'רית. כן. הוא הגיע לארץ, היה גם כל הגבוש שלו. אבל מצד שני הלך על דברים אחרים, על קו אחר, מנחה אחר. הוא לקח הרבה קווים, והכניס... וקלה צמא. בדיוק, קלה צמא. נקרא לזה קלה צמא. נכון. אבל בכל אופן, לעניין פה, תרשים לב, ברחנו מהמשאבים. לא, אבל זאת אומרת, ההגות היהודית היא לא מתפזרת, היא בעצם היא זזה באותו שביל, אבל טיפה ימינה, טיפה שמאלה. כל אחד שם את הסיכה בנקודה אחרת. אבל זה עדיין אותה הגות יהודית, זה לא כאילו סתירה פנימית, זה לא כאילו שני זרמים. הגמרא היא מלאה בסתירות, אבל יש לה... זה לא חס ושלום, אלה ואלה, שביל ושביל, חס ושלום. זה כל השבילים מובילים לאותו... לא צינור גדול, אז אנחנו מסתכלים על איפה אני שם את המבט שלי. נכון, וזה בעצם העניין שכמו שאמרנו, על ההיכלות. שכל נשמה יש לה את הנקודה שלה, יש לה את האור שצריך להאיר דרכה. זאת אומרת שלכל נשמה מתאים נקודה. זאת אומרת, אם מישהו נמצא נגיד ליטאי, זה לא בגלל זה הנשמה שלו בהיכל הזה וזה בסדר לה. אז זה ההיכל שלה. אם מישהו בחסידות כנראה שזה ההיכל שלו. יפה, נכון. הקשת, היופי שבה, שהיא מורכבת משלל צבעים, אבל זה קשת יפה. כן, אבל עדיין... זה קשת אחת. וזה עדיין אותה יהדות. וזה אותו יהדות. הרב שלך לא הסכים איתנו. לכל ניצוץ. הוא קרא לנו הכי קרובים ליהדות שיש לחב"ד. למה הכי קרובים? למה הפירוש לזה? לא משנה, אבל... שהיהדות כל כך התרחקה מאותה יהודית, שהדבר הכי קרוב ליהדות זה חב"ד. לא בסדר, אבל זה לקחנו את הדבר לגנאי ועשינו לא לגנאי. אבל זה מה שהוא אמר, אתה יודע. הוא לא הסכים איתנו שהכל בצמא אחת. לא משנה. לא משנה, לא, חס ושלום, בכל אופן, לגבי המעשה, האדמו"ר הזקן נותן פה שני משלים. המשל הראשון זה מבר שכל, כן, שהוא דווקא על ידי המעשה אתה קולט מה הוא רוצה להגיד לך. והדבר השני שהוא אומר, עוד משל, מחותם של אבן טובה, טוב בעיר, שעל ידי בהירותו אינם ניכרים האותיות בו. כן, משהו מאוד זוהר כזה. וניכרים ונתגלים האותיות על ידי השעבה דווקא. אתה לוקח שעבה ואתה שם אתה עושה חותמת עם האבן. כן, רק אז אתה רואה את זה. אז אתה רואה, זאת אומרת, דווקא על ידי משהו הגשמי, השעבה הגשמית שהיא לא בהירה והיא לא מהירה, אבל דווקא על ידי מה האבן רוצה להגיד. כן, מה עוד שבאבן. כן, אני צריך לחלך לפעמים משהו כדי שאני אראה מה יש בו. לכן אנחנו רואים שיש במעשה, יש משהו שהוא יותר נעלה אפילו מהרוח. אז ראינו זה גם בחכם וגם באבן הטובה. וזהו שכתוב, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, שעל ידי מעשה, שהוא בחינת הסתכלות בלמד בית חוטים גשמיים, יבוא מזה וזכרתם את כל מצוות השם. כמו שאומרים בקריאת שמע. כן, אתה מסתכל במשהו גשמי. אתה מסתכל על... בדיוק, אז זה רצון השם, אתה מחזיק אותו ביד. לפי שהטלית הוא מבחינת אור מקיף, והציצית שהם למד בית חוטים מבחינת למד בית נתיבות החוכמה,
שנמשכים על ידי אור מקיף, ואי אפשר שיורמז כי אם במעשה דווקא. לא היינו יכולים להבין את זה אם זה לא היה מתלבש כל כך במציאות גשמית. כן, אבל מה שם את זה, מסכינו, אתם זונים אחרי. וזה הפך מחשבת המרגלים. המרגלים אמרו, אם נשאר רוחניים, הכי טוב. אומרים לך לא, כדי להגיע באמת להבין את רצון השם, אתה חייב מעשה גשמי. אי אפשר לתורה להתקיים אלא על ידי מעשה גשמי. ומשה רבינו עליו השלום, שהיה מבחינת דור דעה, ובמדרגה גבוהה מאוד נעלה, לא היה לו באפשרות לבוא לארץ ישראל. ואף על פי כן התפלל ת' ו' תפילות, כמניין ואתחנן, לבוא לארץ ישראל. אבל אם היה מתפלל תפילה אחת או מישהו נכנס. כן, אתה אומר, מרוב שהוא היה כל כך גבוה במדרגה, אז הארץ לא יכלה לקבל אותו. זאת אומרת, הוא לא יכול, כמו כאילו מה שהמרגלים התכוונו בעצם. כן, אבל לא נאמר על זה שהוא יקרא בסלע, כל מיני שהוא מדבר. זה הגמרא אומרת שרק ראיות את פתחון פה, שכבר מזמן כבר עידד ומידד מתנבאים במחנה, שהוא אומר שמשה מת ויהושע מכניסם לארץ ישראל. זאת אומרת, כבר לפני זה כבר נגזר זה רק התירוץ? כן, זה רק אתה רוצה להלביש על משהו, תלביש את זה על זה. איך אומרים, הגזירה ניתנה, ולא משנה, יש מדרש שאומר שמשה רבנו רצה להכניס אותם, ידע שהם לא יכנסו לארץ, אז רצה להכניס אותם לארץ בכל מקרה, אז חכה תחיית המתים כדי להכניס את כולם לארץ. שזה סתובב 40 שנה, אתה אומר, מה, בוא נראה, אולי יעבוד תחיית המתים. מפני שזהו עיקר המכוון ותכלית הבריאה. מה? גשמיות, מצוות מעשיות. ואף על פי כן לא זכה, וישוע דווקא מכניסם. זאת אומרת, אם נסכם את האות הזאתי, וזה, שוב פעם, זה שתי דרכים. או הדרך שאומרת, הרוחניות זה העיקר, או דרך שאומרת, הרוחניות היא עיקר, כדי להגיע, אבל כשהיא מתלבשת בגשמיות העולם. או גשמיות במעשה המצוות, במעשה המצוות. עכשיו, המצוות המעשיות גורמות הרוחניות. עכשיו, כדי שהמצוות המעשיות יהיה להם כלי שיוכלו להעיר, בשביל זה אמרנו שצריך לעשות את ההתקפיה. צריך לעשות את הכפייה, את הסור מרע, שהיא עושה את הבן אדם כלי שיוכל להכיל את אותו אור נעלה. לכן אני צריך את הפיתוי שיהיה מולי? הפיתוי, כשיש פיתוי, אז יש את הקונטרס. לא סתם אני הולך ברחוב ויש גם חנות לא כשרה של פלאפל. נכון. ואני מריח את זה. זה הפיתוי. זה הפיתוי. ואז זה פלאפל, מה יכול להיות לא קשה בפלאפל? נכון? זה בעצם לא תעשה. זה בעצם... וברגע שאני מתגבר על זה, אני עושה נחת לבורנו, אני גם עולה רוחני. בדיוק, אתה יוצר כלי להכיל גם את המצוות עשה לאחר מכן. את האור של אותה מצוות. אני נבנה מזה ואני עולה רוחנית. בדיוק ככה.